שלום לכולם, שמי חגי דמתי, אני בעלת המותג וובדנט לעיצוב בנייה וקידום אתרים. היום אני רוצה לדבר איתכם על עלות בניית אתר. כל עסק בישראל צריך אתר, זה לא משנה אם אתם עסק קטן או עסק גדול. שאלת השאלות שפותחים עסק חדש, זה כמה עולה באמת לבנות אתר. אחרי שאתם משוטטים באינטרנט ורושמים עלות בניית אתר, אתם יוצאים עוד יותר מבולבלים. לא מובן למה זה רוצה 500 שקל, זה רוצה 5,000 שקל וזה רוצה בכלל 50,000 שקל. השאלה הראשונה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, זה איזה עסק אתם רוצים לפתוח ואיזה תדמית אתם רוצים להציג לעולם. אני אעשה לכם את זה באנלוגיה לרכב לדוגמה. איזה אוטו אתם רוצים לקנות? אתם רוצים לקנות סוברו? או אתם רוצים לקנות סוסיטה? או שאתם רוצים בכלל מזדה? או בכלל שיש לכם תקציב למרצדס פר או רולס רויס? זה לא משנה. כל מכונית תביא אתכם מנקודה א' לנקודה ב', אבל איזה סוג של רכב ייצג אתכם בצורה הטובה ביותר? לנשים לדוגמה, אני אעשה את זה בנעליים. נעליים מהשוק, נעלי אלדו או גוצ'י. הבנתם אותי, נכון? אז בסרטון זה אני אנסה לעשות לכם סדר בבלגן ואפרט לכם בקצרה ממה מורכב המחיר של עיצוב בבניית אתרים. תשארו איתי. בואו נתחיל באופציה החינמית. יש אופציות חינמיות. ברחבי האינטרנט אתם יכולים למצוא הרבה אתרים שנותנים לכם להקים אתר בחינם ב-0 שקלים. אבל מה, יש הרבה חסרונות שמשאירות טעם רע בפה. הם בעצם שורים לכם את הזכות לשים פרסומות, הרי הם צריכים לממן את זה איכשהו. אז מה שהם עושים, שמים פרסומות למטה, למעלה, בדרך כלל של המתחרים שלכם, ובמקרים הרבה יותר גרועים בעיניי, זה פרסומות שלא קשורות. עורך דין יראה פרסומות של נעליים או של מכון ליווי. אז בעיה. הדומיין לא שלכם. אם תרצו להשאיר www אצלכם בכרטיס ביקור, זה יעלה לכם תוספת כסף. הגבלה היא גם במספר הדפים, בעיצוב, ובעצם אין עיצוב. אין בכלל עיצוב. תצטרכו לנסות להיזכר בשיעורי אמנות בבית ספר. ותצטרכו הכל לבנות לבד. ולאדם חסר ניסיון בתחום, הקמה פשוטה גוזלת הרבה זמן, ולרוב התוצאה חובבנית, או שבדרך כלל הפרויקט נרנטש באמצע, ואז מבינים שצריך איש מקצוע אחרי שבזבזתם עשרות שעות. והכי גרוע בעיניי, זה אין אפשרות לעשות אופטימיזציה לגוגל. אף אחד לא ימצא אתכם, תחכו חצי שנה, שנה, אף אחד לא יראה אתכם. אין אפשרות לשים אנליטיקס, אין אפשרות לשים גוגל מנהל אתרים, אף אחד לא ימצא אתכם. בקיצור, אופציה זאת רלוונטית לסטודנטים או לאנשים שרוצים לפתוח עסק ללא תקציב ולראות בכלל אם יש זכות קיום לעסק. זה מין טסט דרייב כזה שמן הסתם יחשל. אז אופציה שנייה היא אופציית החבר. החבר, הבן של השכן וכדומה. בין כל האופציות הקיימות זה בעיניי הגרועה ביותר. עדיף כבר לבנות את האתר לבד. למה? כי זה משהו שתמיד יידחה כשיהיה זמן וכאלה. אבל אם החבר שלכם הוא בונה אתרים על בסיס יומי, אופציה זאת בדרך כלל לא תניב תוצאה סבירה. הוא צריך להיות מקצוען. אבל בוא נגיד שאתם משלמים לחבר מקצוען בבניית אתרים מחיר מסופסד של חברים. הדבר יקשה לכם לבוא בדרישות של איכות ושירות, ומן הסתם החבר ידחה את המשימת האתר שלכם לתחתית הרשימה של המשימות שלו. כי מה לעשות? הקדימות היא ללקוחות משלמים. אז בעיניי, בדרך פעולה זאת, עלול לגרום אי-נעימות. אי-הבנות ובעיקר חיכוכים, ובסופו של דבר, לא בטוח שתישארו חברים. אז האופציה הזאת בעיניי פחות טובה. בואו נעבור לבניית אתר בעלות של 500 עד 3,000 שקל. בדרך כלל בטווח המחירים האלה נמצאים החברות שבונים מערכת לניהול תוכן עצמי ומספקות לכם פלטפורמה על בסיס תבניות עיצוביות. שבה בעצם אתם פה מזינים טקסט, פה מזינים תמונה, אין לכם הרבה חשיבה עיצובית או חשיבה שיווקית. מה שאומרים לכם אתם עושים. זה או שהתקציבים האלה מתאימים לסטודנטים שרוצים לעשות קצת כסף מהצד. ולאחר מספר חודשים שתרצו להתקל משהו באתר או שחס וחלילה יפרצו לכם לאתר, הם לא יהיו זמינים, תתקשרו אליהם, ואז יגידו לכם, תשמעו, אנחנו כבר לא עוסקים בזה. אז תבנו את האתר מחדש. בניית אתר בתקציב של 3,000 עד 10,000 שקל. זה בעצם הטווח הריאלי לבניית אתר אינטרנט בעזרת חברה לבניית אתרים. למה טווח כזה גדול, אתם שואלים? הרבה גורמים. יש הרבה גורמים שמשפיעים על המחיר. מערכת ניהול תוכן עליה ממוקם האתר. יש אתרי וורדפרס בקוד פתוח, שבדרך כלל יהיו זולים יותר מאתרים במערכת קול סגור. תהליך התכנון, האם יש תהליך אפיון מסודר ומקצועי שמתבסס על מחקר מילים ומחקר מתחרים של מקים האתר? מקים האתר צריך להיות מספיק מקצועי ולעשות אתכם אפיון מסודר.
תכונות טכניות של האתר, האם זה אתר דינמי, אתר תוכן, אתר של חנות וירטואלית ועוד, תלוי מה הפונקציות של האתר. עיצוב ונראות האתר, האם המחיר כולל עיצוב לוגו, עיצוב תדמית, זה נעשה על ידי מעצבת גרפית או שזה מוצב על ידי תבנית. עדיף תמיד שהגרפיקאית שעושה לכם את העיצוב תדמית, תבנה לכם גם את האתר. רמת המקצועיות והוותק של חברת האתרים משפיע בהחלט. ואם האתר מותאם לבומבייל או אתר רספונסיבי או יש גרסת סלולר מותאמת אישית. אופטימיזציה לגוגל וחיבור האתר לגוגל אנליטיקס וגוגל מנהל אתרים. זה פרמטר שאסור לדלג. צריך לקחת את זה בחשבון ולדרוש את זה. מספר דפי התוכן ומי אחראי על הזנתם. לפעמים כדי לחסוך במחיר נותנים ללקוח להזין את התכנים. וכמובן רמת אבטחה. מה קורה במקרה של פריצה? שיש אבטחה, שיש רובוט גיבוי, זה מאוד חשוב. ולא פחות חשוב, זה מתי האתר צריך לעלות לאוויר. אתרים של 10,000 שקל ומעלה, זה יכול להגיע ל-20, 30, 100, זה הכל תלוי מה אתם רוצים. אתרים אלה בדרך כלל זה אתרי פורטלים, אתרי קופונים, אתרי נדלן, אתרים שיש להם התאמה אישית ללקוח, custom made. זה אתרים שממש מורכב לעשות והם עולים בהתאם. עכשיו, לפעמים יש חברות שאתם נקשים אליהם ומשרד נורא יקר ובעצם נותנים לכם אתר בסיס. ואתם משלמים און תועפות על האתר, אז לא תמיד המחיר מצדיק את העלות. אז במקרים כאלה אני אומרת, תיק עבודות מקצועי והמלצות מלקוחות יעשו לכם סדר בבלגן. אז לסיכום, בעצם אתם מקבלים את מה שאתם משלמים, אבל גם לא תמיד. זול, תמיד אבל, תמיד יעלה לכם ביוקר. תוצאה מקצועית עולה כסף, אין מה לעשות. אז צריך לשלם קצת בשביל לא לבנות את האתר כל שנה מחדש. אבל כמו שאמרנו, יש גם לפעמים מחיר יקר שלא מצדיק את התוצאה. אתם צריכים לחשוב טוב טוב עם מי אתם עובדים ולראות תיק עבודות ולקבל החלטה. אז חברים, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ותשתפו ברשתות חברתיות. אם אתם רוצים לקבל עוד טיפים, תירשמו כמנויים לערוץ היוטיוב שלנו ונתראה בסרטון הבא. ביי! להכיר את עלות האתר. אך זה לא בהכרח, לא יצא טוב, נכון? את מי אתם רוצים להציג לעולם? בלבלתי, נכון? שלום לכולם, שמי חגי דמתי, אני בעלת המותג ובדנט לעיצוב, בנייה וקידום אתרים. בסרטון זה אני אנחה אתכם איך לבחור שם לעסק.
שם לעסק זה המפגש הראשוני של הלקוח הפוטנציאלי שלכם עם העסק שלכם. בעצם מה אנחנו צריכים לקחת בחשבון? הלקוח מגבש עמדה ראשונית, לא מבוססת עדיין, אבל חורסת גורלות. שם לעסק או שם למוצר מעביר עולם שלם של תחושות וערכים ומסרים שיווקיים במילה אחת או צירוף של שתי מילים בודדות, ולכן חשוב לבחור את השם הנכון. אז למה חשוב לשים לב? וממה צריך להיזהר? ואיזה שם יכול רק לפעול לרעתכם? 7 טיפים בסרטון הבא. כל עסק בעצם חייב שם, אבל רגע לפני שאתם ממהרים להדפיס כרטיסי ביקור, בואו נדבר קצת על הדברים שיש לשים לב אליהם לפני שבוחרים שם. דבר ראשון, קהל יעד. נסו להתאים את שם העסק לקהל הלקוחות שלכם ולענף שבעצם אתם פועלים בו. האם זה פונה לאנשי עסקים, זה פונה לנשים, לגברים, או בכלל זה פונה לקהל דובר אנגלית. בשנים האחרונות יש נטייה לקרוא לעסקים בשמות באנגלית. מה לעשות שהאותיות הלועזיות משדרות הרבה יותר סטייל ויוקרה. מותגים עם שמות של עסקים מוכרים באנגלית זה לדוגמה קסטרו, אוניגמן, אורנג', יס, כל אלה מותגים ישראלים שבחרו בשמות לועזיים. אבל זה דבר חשוב שצריך לשים לב שאם בחרתם שם באנגלית והוא פונה לקהל הישראלי, לשים סלוגן בעברית, שישקף את כל התחום שאתם עושים בכמה מילים, לטובת אלה שלא כל כך היו קשובים לשיעור האנגלית בתיכון. יש מותגים שדווקא שם של מותג באנגלית לא יעשה להם כל כך טוב, אלא דווקא שם ישראלי שמשדר צליל או ביטוי מקומי ושורשי, לדוגמה חומוס אחלה או חומוס צבר, ארומה, תחינה ברקה, יעשו את החיבור לקהל היעד, ולכן לפני שאתם בוחרים שם לעסק, קודם כל חייבים לאפיין את קהל היעד. 2. עסק של אדם אחד או חברה גדולה. אם המוצר או השירות שאתם עומדים לספק נשאל על יכולות והכישרון הייחודי שלכם, רצוי מאוד שהשם שלכם יהיה שזור בשם העסק. הדבר מאוד מקובל, למשל, בתחום האופנה והתכשיטים, או בתחום הדולות והיועצים, עורכי הדין. כמובן שהדבר גם מקל על האנשים ששמעו עליכם למצוא אתכם בגוגל, רושמים את השם שלכם ומוצאים. אבל קחו בחשבון שאם אתם חוזים שהעסק יצמח הרבה מעבר לכישרון הייחודי שלכם, אולי לא יהיה נכון לקרוא לעסק על שמכם. חשבו על עתיד העסק ולפי זה קבלו החלטה. 3. צרו רשימה של שמות ראשוניים שעולה לכם בראש. תשרבטו על הדף כל מה שעולה על רוחכם. תכתבו את השם שאתם חושבים, אפילו שמות דפוסים. תחשבו על צירופים, על מילים נרדפות. כל מה שאתם חושבים, תתחילו לקשקש. תתחילו לעשות צירופים של 2-3 מילים. ודרך גם מצוינת לבדוק, זה לכתוב את השמות שאתם רוצים ולראות בגוגל. איזה מילים ברוסית, בצרפתית, באיטלקית, באנגלית, פתאום ייתן לכם את השם המיוחל. אז 4. שם העסק צריך לרמז על פועלו. מומלץ ששם העסק ישקף באיזשהו מושג מה החברה עושה. פרט זה גם יעזור ללקוחות למצוא את העסק שלכם באינטרנט. אבל חשוב לא לקרוא לעסק בשם של מילת חיפוש תחרותית, לדוגמה, ואני מקצינה, כן? פרגולות עץ. משום שאומנם ברור מאוד מה העסק עושה, אבל אם יכתבו אותו בגוגל, כל המתחרים שלכם יעלו. אתם צריכים לדאוג שהמילת מפתח לא תהיה מילת חיפוש שאנשים מתחרים עליה. אבל לדוגמה, פרגולות. אם תגידו פרגולות בצל או פרגולות בגן, זה משקף את מה שהעסק עושה, אבל זה מבדל אתכם במילות חיפוש. 5. שם קל להגייה ולכתיבה. כשבחרתם שם, תבדקו איך כותבים אותו. באמת כותבים אותו כמו ששומעים אותו. נורא חשוב שכותבים אותו, אתם תדעו בדיוק, הלקוחות שלכם ידעו בדיוק איך לכתוב אותו. אם מישהו ממליץ אחד לשני, אז הוא ידע בדיוק איך לכתוב את זה. גם אם זה באנגלית, כשמעברתים אותו, צריך לדאוג שאין צ'ה וצ'ה. לשורת החיפוש בגוגל, נורא חשוב, שמעברתים את השם, זה יהיה קל כתיבה. 6. בדקו שהשם לא תפוס, שמות טובים בדרך כלל תפוסים. בשלב ראשון כתבו את השם שלכם בגוגל, לראות אם יש לכם מתחרים שתפסו את השם. אולי מתחום אחר, אבל שווה בדיקה. לבדיקה יותר מעמיקה, בדקו ברשם החברות שאכן השם פנוי. אני אישית מכירה חברה שפתחה עסק, עשינו לה עלונים, קטלוגים, הצבנו לה הכל, ואחרי זה קיבלו תביעה. זה נזק כספי עצום שעלול למוטט את העסק. תבדקו טוב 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 שהשם לא תפוס, שלא יתבעו אתכם. 7. בדקו דומיינים פנויים. כל חברה שמוכרת דומיינים מציעה לכם כלים חינמים לבדיקת הדומיין. במידה והשם תפוס,
אתם יכולים לראות, הם ייתנו לכם כל מיני רעיונות לשמות חילופיים, אולי סיומות אחרות. כל זה יעזור לכם לבחור את השם, אתם יכולים לשים מקף באמצע, כל מיני סיומות ולקצר, לא צריך דומיין ארוך מדי. לסיכום, תקדישו זמן במחשבה רבה לשם החברה, ואם יש לכם תקציב, עדיף תמיד תמיד לעזר בגורמים מקצועיים. השם של העסק ילווה אתכם במשך שנים. זה ממש כמו לבחור שם לילד, רק שפה צריך להתחשב גם ברב גוגל ובעוד מספר פרמטרים חשובים. אז אם אהבתם את הסרטון, עשו לייק ושתפו ברשתות חברתיות. ואם אתם רוצים לקבל עוד טיפים, תירשמו בערוץ היוטיוב שלנו. תודה רבה, נתראה בסרטון הבא. ביי ביי. שש. לא עלה. קל. שלום לכולם, שמי חגי דמתי, אני בעלת עמותה גובדנט לעיצוב בנייה וקידום אתרים. בסרטון זה אני אדבר איתכם על איך עושים אפיון נכון לבניית אתר אינטרנט.
אפיון אתר. אחד, מה מטרת האתר? השאלה הראשונה בכתיבת אפיון אתר היא הגדרה של מטרת האתר. אם המטרה היא חיזוק המוצג, לספר אינפורמציה, להציג קטלוג ספקים, מוצרים, חנות ומסליקה, ניתן להגדיר מטרה ראשונית ומטרות משנה. שתיים, קהל היעד. לאחר הגדרת מטרות האתר, אנחנו נגשים להגדרת קהל היעד, למי פונה האתר. זה דבר ראשון ששואלים. קהל היעד של האתר יכול לגרום לשינוי גדול בעיצוב. האם האתר פונה לאנשי עסקים, נשים, גברים, בני נוער, הורים לפעוטות או בכלל לילדים? השאלות הנשאלות בנוסף, האם מדובר בגולשים שמכירים את המותג? אנחנו נעצב אחרת ללקוחות שמכירים את המותג. האם מדובר בלקוחות קיימים, חדשים של החברה, או כאלה שרק רוצים לראות אינפורמציה רלוונטית? האם מדובר בגולשים חדשים, שמטרתנו בכלל לשווק להם בצורה יותר אגרסיבית, שישאירו פרטי יצירת קשר? האם בכלל מדובר בגולשים מורשים, שיכולים להיכנס לאזורים פרטיים? כל אחד מקהלי היעד צריך להיות באתר התייחסות שונה. אתר שפונה לבני נוער, לדוגמה, לא יהיה מוצא באותה מידה לחברת הייטק. 3. עיצוב האתר. אפיון עיצוב האתר היא נגזרת של טעם אישי מול טרדים עיצוביים מקובלים לתחומכם. למרות שלמעצבי האתרים יש את הניסיון, הכישרון וידע עצום בתרבות גלישה, אתם כבעלי המותג יכולים לכוון אותם לקו העיצובי שמשקף ביותר את העסק שלכם. חשוב לקחת בחשבון פריסה וצבעוניות ולהתאים אותה לערכי המותג במידה ויש. במידה ואין, וזה עסק בתחילת דרכו או בשלבי מיתוג מחדש, רצוי מאוד שאותו מעצב שעובד על המיתוג וערכי המותג יהיה מעורב בעיצוב האתר. מומלץ לבחור חברה שעושה גם וגם. מומלץ בישיבת האפיון להעלות דוגמאות לאתרים שאהבתם ואפילו שהם לא בתחומכם, ולהסביר מה אהבתם שם ובאותו מידה גם להציג דוגמאות לאתרים שלא אהבתם, על מנת שלמעצב האתר יימנע מכל העיצובים שלא מדברים אליכם. 4. אפיון טכנולוגי. פירוט מלא של דרישות ופונקציונליות של האתר. כוללות בדרך כלל מספר פרמטרים עיקריים שצריך לקחת בחשבון. על איזה מערכת תיבנה האתר? קוד פתוח? קוד סגור? האם בעל האתר יהיה לו גישה לנהל את דפי האתר אחרי מספר שעות הדרכה? האם האופטימיזציה למנוע חיפוש תתבצע על ידי מקדם אתרים, מקצועי או על ידי בעל האתר? דבר חשוב נוסף שיש לקחת בחשבון זה הניווט לכל דפי האתר. איך הגולשים יחשפו בצורה קלה לכל הדפים בכל שלב ושלב. רצוי לעשות בפגישת האפיון סרטוט מפורט של המבנה ולקחת בחשבון מיקומים של טקסט ומדיה. 5. אפיון שיווקי. האפיון השיווקי נועל לחשוב על דרכי השיווק באינטרנט שבהם תשתמשו כדי לשווק את האתר. חשוב מאוד שהאפיון יתבצע עוד לפני תחילת בניית האתר, מכיוון שהוא משפיע על העיצוב. קידום של אתר אורגני יראה אחרת מאתר לתדמית בלבד. על מנת לבנות אתר עם מרכבי אופטימיזציה מובנים, צריך לקחת בחשבון מילות מפתח, טייטלים, דיסקריפשרינים, H1, friendly URL, כל זה סינית בשבילכם, אני יודעת, אבל זה דברים שצריך לקחת בחשבון כשבונים את האתר. אז עושים מילות מפתח, בודקים את זה לפני, ואז לפי זה מחליטים איזה מחלקות לשים. חשוב במיוחד לדרוש קוד מעקב של גוגל, גוגל אנליטיקס ומנהל אתרים, זה בסיס בכל אתר, לא משנה איזה אתר. לסיכום, תקדישו זמן לאפיון האתר, בניית אתר ללא אפיון אתר, זה כמו לבנות בניית בית ללא מפרט. ככל שתרדו לרזולוציות גבוהות יותר ותתמקדו בפרטים, כך תחסכו זמן וכסף. אז אם אהבתם את הסרטון, עשו לי לייק ושתפו ברשתות חברתיות. ואם אתם רוצים לקבל עוד טיפים והדרכות, ירשמו למנוי בערוץ היוטיוב. ביי, נתראה בסרטון הבא. כאן. הרבה פעמים שבאים לבנות אתר, הנטייה היא פשוט לאסוף חומרים מכל הבא ליד, בלי לעשות סדר מחשבתי, מה בכלל אנחנו רוצים להציג באתר שלנו, פשוט עושים בלגן. אתר הבית שלנו הוא בעצם החלון ראווה של העסק, ולכן מסמך אפיון הוא אחד מאבני היסוד לעיצוב ובניית אתר מוצלחים. כמו שלא נתחיל בבניית אתר ללא תוכניות, כך לא נבנה אתר ללא אפיון מסודר. אפיון מסודר בעצם חוסך לנו הרבה כסף וזמן. אז דבר ראשון, מטרת האתר.
השאלה הראשונה בכתיבת אפיון אתר היא ההגדרה של מטרת האתר. האם המטרה הוא בעצם חיזוק של המותג, לספק אינפורמציה, להשיג קטלוג לספקים, חנות עם סליקה ועוד. ניתן להגדיר מטרה ראשונית לאתר ומטרות משנה. 2. קהל היעד. לאחר הגדרת מטרות האתר, אנחנו ניגשים להגדרת קהל היעד. למי פונה האתר? קהל היעד הוא בעצם... קהל.